הכנה לשינה. הרמק, הנהגות צדיקים, 13 מידות. ישראל ערבים זה לזה, מפני שממש יש בכל אחד חלק אחד מחברו. וכשחוטא האחד פוגם את עצמו, הוא פוגם חלק אשר לחברו בו. נמצא מצד החלק ההוא חברו ערב עליו. אם כן, הם שאר זה עם זה. ולכך ראוי לאדם להיותו חפץ בטובתו של חברו, ואינו טובה על טובת חברו, וכבודו יהיה חביב עליו כשלו, שהרי הוא ממש. ומטעם זה נצטוונו, ואהבת לרעך כמוך. וראוי שירצה בקשרות חברו, ולא ידבר בגנותו כלל, כדרך שאין הקדוש ברוך הוא רוצה בגנותנו, ולא בצערנו. אף הוא לא ירצה בגנות חברו, ולא בצערו ולא בקלקולו. וירא לו ממנו כאילו הוא ממש היה שרוי באותו צער, חס ושלום, או באותה טובה.